אנחנו נעבור לנושא הבא. הרפואה המודרנית לא מפסיקה להתפתח ולחקור טיפולים חדשים למחלות שבעבר נחשבו לסופניות. אחת הדוגמאות לכך היא בטיפול בגידולי גיסט, גידול נדיר במערכת העיכול, שעד לפני כעשור נחשב לבלתי ניתן לריפוי. פרופסור רפאל קטן, מנהל המערך האונקולוגי בבית החולים שיבא, יסביר על מאפייניהם של גידולי גיסט ועל הטיפול בהם. אז לפני שנתחיל, פרופסור קטן, מהו גידול גיסט? גיסט זה ראשי תיבות, נכון? גידול גיסט הוא גידול נדיר, זה Gastrointestinal Stromal Tumor. לכל גידול סרטני, אנחנו קוראים בהתאם לתא, למקור שממנו הוא בא, למשל סרטן השד או סרטן הריאה. הגיסט מקורו מתא מיוחד במינו שנמצא לאורך מערכת העיכול, והוא הקוצב של מערכת העיכול, הפייסמקר של מערכת העיכול, והוא שאומר לשרירי מערכת העיכול להתכווץ בקצב מסוים. הוא כמו שיש בלב קוצב לב שמפעיל את הלב, כך יש במערכת העיכול קוצב שמפעיל את הפריסטלטיקה, את התנועתיות של דרכי העיכול. בכל מערכת העיכול קיים התא הזה, והתא הזה, כאשר הוא משתגע, כאשר הוא מאבד את הבקרה והוא הופך לסרטני, הגידול נקרא גיסט. וכן, כפי שציינת, הגידול הזה עד לפני כעשור לא היה עבורו טיפול. הוא לא היה רגיש לכימותרפיה ולא לקרינה, והטיפול היחיד היה, אם מצאו אותו בזמן, אפשר היה לכרות אותו. לפני שנדבר על הגידול, אני רוצה לדעת, מה עם התסמינים? מה מרגיש הפציינט שיש לו את הגידול הזה? כמו גידולים אחרים של מערכת העיכול, יכול להיות דימום, יכול להיות כאבי בטן, יכול להיות הקאות, תלוי באיזה מקום בדיוק הוא נמצא. אנחנו יודעים מה הגורם לאותו גידול? לא מה המקור שלו, אלא מה הגורם? לא יודעים מה הגורם, פשוט לא יודעים מה הגורם, אבל יודעים מה המנגנון שגורם לכך שהתא הזה משתגע ומתחלק ללא הרף, והמנגנון הוא שיש רצפטור או קולטן שיושב בדופן התא, שעבר מוטציה, הקולטן נקרא C-KIT, והוא עבר מוטציה, והוא באמצעות מנגנון שנקרא טירוזין קינז, מעורר את התא להתחלק ללא הרף. כלומר, התא גדל וגדל וגדל, וגורם לכל הדברים שהוא, כן. לכל הנזקים שהוא גורם. עכשיו, עד לפני עשור אמרנו לא היה טיפול. מה קורה היום? איזה טיפול חדשני יש לנו היום? מה שקרה הוא שדווקא חוקר ישראלי בשם אלכס לויצקי, אמר שאפשר על ידי הוא הגה את הרעיון, הוא כימאי, ביוכימאי, הגה את הרעיון שעל ידי מולקולה קטנה נעכב את הטירוזין קינז, נעכב את המנגנון הזה שגורם לסרטן. כלומר, אם יש חומר כימי שהוא גורם לסרטן ומאיץ את חלוקת התאים, אם אני נטרל אותו... אז אנחנו נטפל רק בתאים שבהם יש עודף פעילות של המולקולה הזאת, של החומר הזה, ולא נגרום לנזק לתאים אחרים. זה יהיה טיפול ממוקד. ואכן הצליחו לייצר מולקולה כזאת שהיא מעכבת בדיוק את ה-C-KIT הזה, את הטירוזין קינז הזה, זה נקרא מעכב טירוזין קינז, ולמזלנו זאת הייתה המחלה, הסוליד טומור הראשון, הסרטן הסולידי הראשון, בלוקמיות היה משהו כבר לפני כן, אבל סרטן הסולידי הראשון שבו מצאו שעל ידי טיפול ממוקד אפשר לעכב אותו ואפילו לרפא אותו. מה אחוזי ההצלחה של הטיפול? אחוזי ההצלחה מאוד גדולים, במיוחד אם משווים לכך שלפני כן היה אפסי. למעלה מ-50% מהחולים הגידול מצטמק בצורה מאוד משמעותית, או נעלם לגמרי. תכף אנחנו נראה גם כן. ועוד 30 עוד 40% הגידול נעצר, רק בערך ב10% עדיין עמיד לטיפול. כלומר, הטיפול לא יעיל ב10%, במקום ב100%, שבמקום 100% מהאנשים שהיו... 90% מהחולים הוא יעיל, כאשר לפני כן לא היה. האם החומר שמפעיל את אותם תאים קיים גם בתאים אחרים בגוף? החומר הוא לא, כמעט שאיננו פעיל בתאים אחרים, ולכן התופעות לוואי הן מינימליות. זו בדיוק הייתה המחשבה מאחורי השאלה. לכן זה נחשב לטיפול ממוקד. זה גם ניתן בכדורים, שזה יתרון מסוים, זה לא כמו הכימותרפיה שצריך לתת לרוב לווריד, ותופעות הלוואי מעטות. והמעטות מה הן? מה יכולות להיות תופעות הלוואי? יכול להיות בצקות, יכול להיות נפיחות מסביב לעיניים, יכול להיות שלשול, אבל בסך הכל רוב המטופלים סובלים את זה היטב. אולי נראה את התמונות שיש לנו פה, אז בוא תגיד לנו מה אנחנו רואים כאן. פה מדובר מצד שמאל של התמונה, אנחנו רואים כבד, שהוא מחורר על ידי גושים. כלומר, כל הסימנים השחורים, כל העיגולים השחורים, הם גרורות. הן גרורות של הגידול. גרורות של הגידול. גידול התחיל במעי ועבר לכבד. אוקיי, בוא נראה תמונה הבאה. אוקיי, כאן רואים את אחד מהחולים הראשונים שקיבל טיפול.
בצד שמאל רואים שזה היה לפני כ10 שנים, היה לו גידול מפושט, בחלק התחתון בצד שמאל אפשר לראות, בנקודות השחורות זה הגידול והגרורות שלו. וכמו שרואים יש המון תאי גידול, המון גרורות. וכאן, ומצד ימין רואים שאחרי 3 חודשי טיפול בגליבק, הגידול כמעט נעלם לגמרי, עדיין יש פה ושם שאריות גידול שעשויות להיעלם בהמשך, אבל כמובן שהחולה מרגיש הרבה יותר טוב, ולמעשה הוא כמעט עברי. כלומר, מה שיכול לראות כל צופה שמביט על התמונה השמאלית, שהיא מלאה בנקודות שחורות שאין גרורות, נשארו רק 2 בצד שמאל, בצד ימין, כן, בצד ימין. אתה הזכרת קודם שיש קשר במיקום של הגידול הראשוני לבין חומרת הסימנים ומהלך המחלה. מה הקשר? האם זה יותר קרוב לכבד? האם זה יותר קרוב לפי הטבעת? את מידת החומרה של המחלה אנחנו קובעים לפי כמה קריטריונים. לאו דווקא מן האיבר שהתחילו, כי כולם מתחילים ממערכת העיכול, אלא אנחנו, א', לפי גודל הגוש, ככל שמגלים את זה כשהוא גדול יותר, הסכנה יותר גדולה, וגם כשמסתכלים בהיסטולוגיה, במיקרוסקופ, רואים את מספר המיטוזות. את מספר החלוקות הפתולוגיות. בדיוק. כשיש מעט חלוקות, אז הפרוגנוזה היא יחסית טובה והגידול צומח לאט. כשיש הרבה חלוקות, סימן שהגידול הוא ממאיר והוא עלול להתפרץ. מה השכיחות של חולי גיסט בישראל? יש כ-40 מקרים לשנה, זה גידול נדיר. כן. והאמת היא שבזמן האחרון אנחנו רואים יותר, כי אנחנו יותר ערים לגידול הזה, ולא כי אנחנו יודעים שיש עבורו טיפול טוב, ואנחנו ממש מחפשים אותו. יותר מודעים לו, ולכן מאבחנים אותו אולי יותר, או בשלבים יותר ראשוניים. יותר ערים לכך שכשיש אפשרות, כשיש ספק לגבי איזה גידול הוא, אנחנו מחפשים היטב בכיוון של גיסט, בגלל היתרונות, בגלל שיש עבורו טיפול טוב. במשך כמה זמן נותנים את הטיפול? כשאתה מתחיל לתת את הטיפול, האם אתה... לפי המצב, אתה עוקב אחרי החולה, אתה רואה שהגידול נסוג, אתה חוזר. כיום, למישהו שכבר יש גידול, יש צורך להמשיך בטיפול ובלי להפסיק. זאת אומרת, כל החיים? בינתיים זה כל החיים. כיוון שיש רק ניסיון של 10 שנים, ורוב החולים אפילו פחות. הייתה קבוצה צרפתית שניסתה לתת, וכשהגידול נעלם להפסיק, בחלק מהם המחלה חזרה. לכן היום מומלץ להמשיך, למרות שכנראה שיהיו חלק מהחולים שאפשר יהיה להפסיק את הטיפול אחרי שנה, שנתיים, או ברגע שהגידול נעלם, והסיכון שהמחלה תחזור קטנה מאוד. מה עוד שהקבוצה הצרפתית הזאת הראתה שאם הפסיקו, ובאלה שהגידול חזר, התחילו שוב ושוב נעלם. יש אנשים שנוטים יותר לגידול, ואז אולי אפשר לתת להם טיפול מונע? או שאתה מגלה את הגידול ואז אתה יודע שהוא ישנו? טיפול מונע אנחנו נותנים אחרי ניתוח. למשל, אם היה למישהו גידול, מצאו גידול במערכת העיכול, את הגידול גיסט הזה, וקרטו אותו. אנחנו יודעים שיש סיכון מסוים שבכל זאת הוא יחזור, או שנשארו תאים פה ושם, ובחולים כאלה אנחנו נותנים טיפול מונע, ואז מספיק לתת שנה של טיפול בכדור הזה, בגליבק, זה מוריד את הסיכון בצורה מאוד מאוד משמעותית שהמחלה תחזור. זה שהיה גידול בודד בלי גרורות והוצאתם אותו. כן, כשאין גרורות. אני רוצה ללכת קצת בפנטזיה. אתה מנהל מערך אונקולוגי מהגדולים בארץ, אם לא הגדול שבהם. איך אתה רואה את ההתפתחות של האונקולוגיה בעוד 10 שנים? בדיוק, שאלה מצוינת, כי אנחנו בינתיים, מזה 10 שנים, יש הרבה מאוד תרופות מהסוג הזה, תרופות שממוקדות בדיוק על המנגנון שגורם להופעת הסרטן, והתרופות האלה הן הרבה יותר נוחות, הרבה פחות תופעות לוואי מאשר הכימותרפיה היותר קונבנציונלית, גם לרוב ניתנות בכדורים. זה יתרון, החולה יכול לקחת אותם בבית, הוא לא צריך. בהרבה יכולים זה יתרון, למרות שלפעמים זה גם חיסרון למי שיש בחילות רבות, אבל זה טוב שיש לנו אפשרות לתת את זה גם בכדורים, ויותר ויותר מחלות נכנסות לקבוצה הזאת של תרופות, של מחלות שאפשר לטפל בהן בטיפול ממוקד, וגם יש תנופה גדולה במחקר של המחלות. אפשר היום חוקרים את המחלות כדי למצוא בכל מחלה מה המנגנון שהוא גורם, שהסרטן נגרם, ועל ידי זה להתקיף את המנגנון הזה ולעכב את שזאת חשיבה קצת אחרת מהחשיבה יותר ישנה, שהייתה לשרוף את הגידול, לנטרל אותו בלי לחשוב. אז הכימותרפיה הקונבנציונלית היא יותר מטפלת בכל תא שמתחלק במהירות. היום אנחנו מטפלים רק בתא שמתחלק במהירות בגלל
שיש לו מנגנון מופרע שגורם לסרטן. כמו גם אותם חלק מהתרופות שמנטרלות את כלי הדם שמזינים את הגידול ולא משפיעות על כלי דם אחרים. אם יש גידול שתלוי ביצירת כלי דם, אז אנחנו מעכבים את יצירת כלי הדם. תודה רבה לפרופסור רפאל קטן, תודה רבה לבתי רפפורט. אחרי הפרסומות נשמע את כל הפרטים על שיטת הטיפול בביוסינתזה, וגם על תערובת הבכור שנפוצה עוד מימי קדם ועד היום לצורך תיאור אנרגטי של הבית, ויש שם יחסים לאף סגולות רפואיות. כבר חוזרים.